שלום לכם וערב טוב. בשעה זו החלה העברת 10 הנשים החטופות הישראליות לצלב האדום. בעוד זמן קצר הן יצאו משטח הרצועה והתקבלו על ידי גורמי צה"ל בדרך הביתה אחרי 53 ימים בתופת בשבי בעזה. במקביל, ראש המוסד דדי ברנע בפסגה בקטר בדיונים על עסקה לשחרור כלל החטופים תמורת הפסקת אש ארוכת טווח ושחרור המוני של מחבלים. והיום מגיעות עוד תמונות מרגשות של איחוד משפחות, בהן התמונה הזאת של איתן יהלומי בן 12 שחזר לזרועותיה של אמו בת 7, כאן עם מעיל של יחידת 669, מעיל של גיבורים. איתן וילדים נוספים שחזרו חושפים את העדויות הקשות על ההתעללות שעברו שם בשבי. אנחנו הערב עם כל הכותרות של הכתבים והפרשנים שלנו עם עדכונים בכל המוקדים. פותחים בך סולימאן מסעודה עם הפרטים שאנחנו יודעים לומר על הפסגה הדרמטית בקטר, עסקה כוללת ארוכת טווח, עסקה חדשה לגמרי. נכון מיכל, אנחנו מדברים על דיונים שמתקיימים בקטר עכשיו כשראש המוסד נמצא שם, ועל השולחן הסכם חדש להפסקת אש, הפעם הפסקת אש עם טווח ארוך יותר ממה שראינו כרגע, ובואי נראה על המסך את העיקר הדברים שהם דנים בו עכשיו שם בבירה בדוחה. קודם כל מדברים על שחרור כלל החטופים הישראלים שנמצאים כרגע בעזה, וכשאנחנו אומרים מיכל כלל החטופים אנחנו מדברים גם על גברים וגם על חיילים והחיילות, בתמורה ישראל תשחרר בצורה מסיבית אסירים ביטחוניים פלסטינים, גם כאלה עם דם על הידיים שנמצאים בכלא הישראלי. מי שנמצאים כרגע מיכל בקטר ודנים בעניינים האלה למעשה כבר נפגשו כמה פעמים עם 4 הקודקודים, אלה שממש דנים בפרטים הקטנים כרגע. אנחנו מדברים על ראש המוסד דדי ברנע, על ראש ה-CIA וויליאם ברנס, על ראש ממשלת קטר שהוא גם אחראי על המודיעין והוא זה שמנהל את העניינים שם, מוחמד בן עבד הרחמן אל ת'אני, וגם ראש המוחברת המודיעין המצרי עבאס כאמל. והנה הפרטים כן מיכל שאנחנו רואים על השולחן, כפי שאנחנו אומרים, שחרור מסיבי וגם הפסקת אש לתקופת זמן משמעותית. למה אני אומר תקופת זמן משמעותית? כי כרגע מיכל זה אחד המכשולים העיקריים בשיחות האלה, כאשר מצד אחד יש את חמאס שאומרים אנחנו מוכנים, אבל, ויש כאן אבל מאוד גדול, אנחנו רוצים הפסקת אש מוחלטת, לא חוזרים להילחם ברצועת עזה, ומצד ישראל הם לא מקבלים את הדבר הזה ומנסים להגיע לעמק השווה. כפי שאמרנו כרגע מתקיימות פגישות של 4 הקודקודים, והאיש האחרון שהזכרנו אותו ראש המודיעין המצרי, אגב מספרים לנו שזה מעניין שהוא בעצמו מגיע לקטר, זאת פעם ראשונה כי הוא אוהב לארח אצלו בבית ולא לנסוע למקומות אחרים. זה אולי קצת מלמד על חשיבות הפגישות שמתקיימות היום. להבנתי ראש המוסד דדי ברנע עדיין נמצא שם, כאשר אנחנו רואים את התמונה על המסך, נתניהו משוחח עם ראש המוסד תוך כדי שהוא נמצא בדוחה, למעשה מתעדכן בזמן אמת על ההצעה הזאת החדשה. כאמור הסכם חדש שמתגבש להפסקת אש, כמובן משמעותי יותר ממה שמתרחש כרגע. כן, תודה סולימאן. בהמשך לדברים שלך רועי שרון, כמו שאמר סולימאן, נדמה שישראל בעצם מתקרבת לאותו רגע שבו צריך לקבל החלטה על עסקה אולי מחירים יקרים יותר, מרחיקי לכת יותר. מה אתה שומע? במערכת הביטחון תומכים בהמשך הפסקת אש בתנאי שנשמר המפתח הזה של שחרור 10 חטופים על כל יום של הפסקת אש, והיחס הוא חטוף ישראלי מול 3 מחבלים פלסטינים שמשתחררים. במערכת הביטחון, כשאני אומר לצורך העניין, אז מדובר פה על הרמטכ"ל, על ראש המוסד, על ראש השב"כ וכמובן שר הביטחון. אם עכשיו חמאס ידרוש מפתח קצת שונה או נגיד תנאים יותר קשים עבור ישראל, אז להבנתי שחרור של מחבלים רוצחים לא יפוצץ את העניין הזה, תמורת כמובן שחרור של חיילים חטופים, אבל הפסקת המלחמה זה אומר שמטרת המלחמה שהיא כזכור מיטוט חמאס, פירוק חמאס, חיסול חמאס, המטרה הזאת לא תמומש, וזה תנאי שישראל לא יכולה להסכים לתנאי הזה, ולהבנתי מערכת הביטחון צפויה להתנגד לו. תודה רועי. עמיחי שטיין, עוד פרטים שאתה מביא בנוגע לעסקה החדשה הזאת שמתגבשת, וגם הלחץ האמריקני של הנשיא ביידן שנכנס לכל העניין הזה. נכון מיכל, מחר בעצם זו הפעימה השנייה שהוסכם עליה במסגרת הערכת הפסקת האש, אבל בישראל מעריכים שניתן להאריך בלפחות בעוד יום-יומיים את הפסקת האש הזאת במתווה הנוכחי. שוב, אני לא מדבר על העסקה הגדולה, אלא על המתווה של 10 חטופים
תמורת 30 מחבלים מדי יום. הערכה היא שניתן להמשיך במתווה הזה עד שבת, אבל כנראה יצטרכו להכניס לתוך המתווה הזה אוכלוסיות אחרות שאינן כלולות במתווה הנוכחי, נשים וילדים. ולמה זה? הערכה היא בישראל כבר שיצאו לדרך שיש בידי חמאס כ-70 עד 80 נשים וילדים, נגיד מחר למעשה או גג עוד יומיים, אנחנו למעשה ממצים במידה מסוימת את המספר הזה, את המכסה הזאת, ולכן יצטרכו לשנות. ולמה אני אומר שאופטימיים שניתן להאריך ביום יומיים עד שבת? כי אחרי זה הערכה שנצטרך כבר לדבר על חיילים, ושמענו את הדברים שאומר רועי, שבמערכת הביטחון ובכלל בדרג המדיני לא מתלהבים משינוי המתווה גם בהקשר של חיילים, כלומר לשחרר רוצחים עם דם על הידיים או כמויות הרבה יותר גדולות. ולכן הערכה היא שוב שניתן להמשיך את זה בצורה מסוימת עד סוף השבוע הזה. האמריקנים לוחצים להאריך את זה הרבה יותר, הם רוצים עוד ימים של הפסקת אש להמשיך את עסקת החטופים הזאת, אבל כאמור כרגע הערכה בישראל שזה יהיה מאוד מאוד קשה, כי יש לא מעט מכשולים שנגיע אליהם בסוף השבוע הזה שיקשו על המשך המגעים והמתווה הנוכחי. כן, תודה עמיחי.